יעקב גדי. אבי וגדי. היום בתוכניתנו אנחנו מראיינים בן אדם שנחטף על ידי חייזרים. אתם בטח שמעתם הרבה סיפורים בנושא. הנה סיפור ממקור ראשון. ערב טוב לך, יעקב. ערב טוב. יעקב, אתה עדיין בהלם ממה שקרה. בוא תספר לנו את הסיפור המרתק שלך. לספר? יום אחד היה מזג אוויר. אני יורד למטה מטייל, מבסוט, מטייל, נהנה מהטיול, כיף לי, ממש כיף לי בטיול, ממש כיף קוף של טיול. מבסוט, פתאום הבחנתי לב בסקנה. סקנה מהשורש מבוגר. לא חשדתי בה, עשתה לי משהו? לא. למה שאני אחשוד בה? אתה רואה סקנה, אתה חושד בה? גם אני לא. כביכול סקנה עומדת, מזדקנת לה. לא חשדתי בה. סקנה נטו. לא חשדתי. בוא נתקדם. הנה המתח מגיע. בבקשה. ואז, מאחוריה עמד בחור עם חזות מזרחית. לא חשדתי בו, עשה לי משהו, למה שאני אחשוד בו? אני חשדניסט? ואז, עכשיו זה המתח, הנה המתח. מתח. הבחור עם החזות רץ וחטף לה את התיק. פה חשדתי. הרמתי מקל והתחלתי לטענת. תחזיר לה את התיק, פושע! תחזיר לה את התיק, קרימינולוג! תחזיר לה את התיק! ואני מדריך עליו, ומדריך. ואז ראיתי בעצם שאני מרביץ להשכנה. אוקיי. אמרתי לה, סליחה שלי, נומס, לא יפה, סליחה. בוא נגיע לחלק שבו אתה נחטף על ידי החייזרים, שזה עיקר התוכנית שלנו. שמה עשיתי? שנחטפת על ידי החייזרים. יש פה טעות. אני הצלתי סכינה משוד, אמרתם, תבואו, תספר על זה. אני לא מבין בחמזמזים. ואני מדריך עליו, לקחתי את התיק. אוקיי. ואז הם חטפו אותך? מי חטף? תגיד משהו על זה. ואז היית שם ברחוב. אני הצלתי סכינה. והנה זה חוזר עליך, היום הזה. תגיד משהו קטן, תעשה גס. ואז היית שם ברחוב, ומה הם עשו? תגיד, ואז? הנה אתה נזכר, ואז! יעקב, ואז! הסכנה התפצלה לשתיים, מתוכה יצא אור חזק של עב"מים. זה טוב מה על האור הייתה מדובקת חללית, עם סקוץ', ואז החללית הסתובבה בצורה אליפסיסטית, והיא נחתה לידי עופ. ואז, עם 3 קרן ליזרים, פלופי, נחת המנהיג שלהם איזה 5,000 מטר גובה בלי להגזים. אוקיי, תודה רבה לך. לא, רגע, זה יפה. ואז הוא בא לאכול אותי, המנהיג שלהם, הוא בא לבלוע אותי, אמרתי לו, אל תאכל אותי, יש לי 7 ילדים. תאכל אותם. למה שיאכל אותי? מה זה טוב? תודה רבה. מה עם הסכינה? לא עכשיו. תגידי שיהיה על הסכינה. אוקיי. אם כן, בן אדם שנחטף על ידי חייזרים נחטף החללית, בלעה אותי, עופ. והגעתי לחלל, ושם בפנים החללית אתה מרגיש כאילו אתה בתוך חללית, זה מדהים. ומלא עב"מים, עם לייזרים, ושקפקפים, ואוזניים פה ככה, עופ, על הראש טחול ענק, מדובק טחול מדמה, עם לשון בגב מתלפלף למטה, וקמח, מלא קמחים של קמח, ולולב, מתלבלב על הראש, מתלבלב, וכל האצבעות שלהם זרת, מלא זריטות, וכל המבנה פנים שלהם בכלל בתחת. אוקיי. זה מצחיק שאמרתי תחת, כי זה גס. באמת, הנה, תחת. אני מבין שהם עשו עליך ניסויים. זה החלק הקשה. כן, הם אמרו לי, תתחתן עם זאת ועם זאת מגעולות. איפה אני אשים את הטבעת? על הלולב? אמרתי להם, לא מתחתן, אני גם נגד המוסד הזה. זה לא משנה. לסיום. לסיום. בן אדם בא, תביא לי פטפט רגע. שאתה מלחיץ את זה. ואז אמרתי להם שיקחו אותי לירח, למה אף פעם לא הייתי. נסענו לכיוון הירח, בדרך עברנו ליד שביל החלב, לקחתי שוקו. נסענו, הגענו לירח, אבל לא הכניסו אותנו. למה היה ירח מלא? מפוצץ. לסיום, איך אתה מסכם את ההיכרות שלך עם אותם חייזרים? איך הייתה ההיכרות? שלום, מה נשמע? בסדר. אני בסדר, איך אתה אישי? מה, ההיכרות הראשונית? לא משנה. ההיכרות הראשונית? לא. משחקי היכרות. עזוב, אני מצטער ששאלתי. אני מצטער שתשתוק. משחקי היכרות. What's your name? My name is יעקב.
What's your name? Your name is Earlier. תודה רבה לך.